מה קרה פה? זה נוראי. ושחשבתי שהעניינים יכולים להיות הרבה יותר בסדר. ללא כל דאגות. והנה מתחיל הסטורי ליין כנראה. אני יודע להרוס רגע כל כך טוב. What the fuck? כדור תכלת. Yes, my glove is. אוקיי, זה יש לי את הכפפות שלי, אני יכול לסדר עם כדור. תחילת, what the fuck was that? או, שלום, קוביה. זה נהדר. זה לא עובד, זה לא עובד. כדור כחול. מה הקטע של החבל? בנג'י! לא הולך. אה? נניח שבנג'י לא הולך. אז מה כן הולך? אה, יש לנו שם בלוק. אובר טיים. אוקיי, חשמל, אפשר לעבוד עם זה, זה יהיה פשוט. מעניין מאיזה חומר זה עשוי. ג'אמפ. אוקיי, תנו לי רק לשתות. אוקיי, אני מניח שנפלנו. זה נחמד. שיש לנו פה את החוט הזה. סבב. חוט שעובר ומדליק הכל. או, יש לנו חוט כחול. אז לא כל החוטים יכולים להדליק את כל הדברים, נכון? יש לנו את זה, אנחנו צריכים שזה יגיע למטה. בואו ננתק את זה. אנחנו צריכים להביא את זה לפה. אנחנו צריכים לשלוט בזה. מה הקטע של זה? למה שמישהו יאתר את החשמל, אבל כן יעשה דבר כזה? הנה, קדימה, יש! עכשיו אפשר לנתק את זה, נהדר. וקוואבנגה! רציתי לעשות מידר, אבל כנראה שלא. וואו! אוקיי, עכשיו הבנתי למה זה מקולקל. זה מאוד נחמד. עכשיו... מאיפה אתה הגעת? אוקיי. אז טל בא ונעלם, וכמו שהוא הפריע בפורטל, כנראה שהוא החליט שהוא רוצה להפריע בקיוב. יש לך הפתעה בשבילי? חשבתי לרגע שאתה נחמד. לא, סתם, טל הוא נחמד, הוא בסדר, אתם יודעים. אוקיי, עכשיו הכל בסדר. ננתק את זה, זה יחזור לזה. ננתק את זה, זה יקפוץ. לא, זה לא יקפוץ, אוקיי, אבל זה ילך לפה. זה רק אחד מזה, הבנתי. נחמד מאוד. מה זה עושה? זה מגיע לפה. אוקיי, פשוט. אנחנו צריכים להביא את זה לפה. אז נעביר את זה לפה. ובזמן שזה יגיע לפה, זה גם יחתוך את זה. כנראה. או יגרום לזה להתנתק. נהדר. ואנחנו צריכים להביא את זה לפה, וחזרה לשם, בשביל... להביא איזה תנופה, שזה יגיע. אוקיי, כנראה שלא צריך תנופה, כנראה שצריך רק להגביה את זה. וואו, מה קרה לי הרגע? זה מגיע, זה מגיע, זה מגיע, זה מגיע, וופ, זה עולה. לא, זה לא עולה, כנראה. טוב, זה לכאורה. אתה, מה איתך? כנראה שאי אפשר להשתמש בזה עד שמפעילים את כל החלקים. זה כנראה הקושי בשלב הזה. היי! אני פגעתי בך, לא? קדימה. תייצב! סולג'ר. קדימה ו... What? That was unbelievable. אוקיי, כנראה שאני צריך לעשות את זה מראש ככה. גאוני. הבנתי מה צריך לעשות. זה צריך להיות ככה ואז זה יתנדנד. פשוט, נכון? נכון? מצוין, ועכשיו שזה יתנתק אנחנו יכולים להשתמש בזה כמדרגות. תודה רבה. אני חייב לומר שזה ממש מגניב כל הצבעים האלה, אם לא אמרתי קודם.
אוקיי, אני מניח שאני צריך להתרחק מהדבר הזה. בכל מקרה, מה זה עושה? וואו! גם אני יודע לשיר מזרחית. לא, אני לא. אבל בואו נתקדם קדימה. כנראה סתם סוג של מעבר שיראה לנו מה... איך נקרא להם? יש לי שם מאוד מאוד מקורי ואני מניח שזה יתאים להם. אני אקורא להם הכדורים הכחולים. איזה שם מקורי, אה? אני מניח שלא. לא שמעתי את הקולות התלהבות שלכם, השם החדש שחשבתי עליו והמצאתי אותו בעצמי. אני מניח שחזרנו אליה ימים קודמים. בו, בהם, כן. אוקיי, נחסום את זה, ואז כנראה הוא יצטרך ללכת לפה. היי, זה כמו איי רובוט! אוקיי, עכשיו יש לנו שם לזה. איי רובוט. אהבתי. יש לנו את זה, זה עובד בכלל? זה עובד. אוקיי, אין לנו אפשרות לחסום את זה. בואו נחסום אותו כאן. הבנתי. אוקיי, אני חושב שהבנתי איך זה הולך, זה מגיע לפה, זה יורד. ברגע שזה עובר, אנחנו מעלים את זה חזרה. וברגע שזה מגיע לפה, זה נתקע לפה. בואו כבר נוריד את זה, נפתח את זה, וזה יגיע לפה לבד. ו... זה... או! נהדר. רגע. מה? מה? אוקיי, זה נהדר. לא הבנתי בדיוק מה קרה, אבל זה די טוב. כנראה, אה? וואו! מה, קטלני. עכשיו יש לנו את זה, ואת הכדור המוזר. אוקיי, הוא עולה רק אחד. זה עושה סיבוב נחמד פה. צריכים לגרום את זה להגיע לפה. וזה אולי דרך כאן, או דרך כאן. זה נראה לי הרבה יותר טוב. אנחנו צריכים לגרום את זה להיתקע פה. וזהו, פחות או יותר. רגע, אבל אז זה נורא חזרה. זה לפה. אז לא מבין מה הקטע, פשוט. למה זה לא מסוגל לפנות? ומה קרה פה? אוקיי, יש לנו את זה. יש פה משהו למטה? אוקיי. בואו נעלה פה, נראה. מה יש לנו? פה יש משהו? רק ירידה, לפה. במקרה שניפול. אז בואו נראה איפה יש לנו חוט כחול. בעצם אנחנו צריכים להעביר את זה. אז זה לא תהיה בעיה. לא ראיתי את זה. אי אפשר. אני רואה. אולי... נו. קדימה? אוקיי. אני מבין. אז העניין רציני. קדימה! אוקיי. אני צריך לעשות עם זה משהו. כמובן. אני לא בטוח בדיוק מה, אבל... נראה. עכשיו, שזה ככה, יש לנו... אוקיי. עכשיו הכל ברור. זה בסדר. זה הגיע לזה, ואז נוכל להקפיץ אותו ואת עצמנו. היי, שלום. אוקיי, זה ממש מגניב. ואני יכול לעבור דרך לבנים כנראה. כנראה, אוקיי, אני מניח שלא כדאי לנו לגעת בזה. פה הם מיותרים כנראה. רגע, זה מראה. זו מראה. אוקיי, כנראה זו מראה סתם. אשליה אופטית. יש לנו פה כדור, ואנחנו צריכים לגרום לו להגיע לפה. מה יגרום לו? לא יודע, או פשוט נעמיד את כל אלה. אוקיי, צריך להוריד את זה. ככה. יחזור. ילך לפה, ילך לפה. יופי. עובר לפה. מגיע לפה, בואו נוריד את זה. זה פה, ככה, ככה. נפנה לכיוון פה. או לכיוון השני, במקרה הזה פה, ובואו ניתן לזה להתגלגל קצת. אמור לפנות לכיוון השני. ככה, עולה עכשיו. אוקיי, בואו ניתן לזה להתקדם. צריך
צריכים לגרום זה להגיע לפה. יכול להיות שאני טיפול משהו? אני חושב שכן, זה בטוח. אוקיי, אם זה יגיע לפה ונצליח להכניס את זה לתוך העיגול ככה, ברגע שזה יגיע לפה זה ייסע לפה ויגיע לפה. אה, יש! סוף סוף נפץ לי את הקיר כדור. מוזר שהכדור מנפץ קיר אבל עובר את דרכי. זה מוזר. יש לנו פה עלייה, נכון? היי, תן לי עבור. זה טיפה מתחיל להיות. אוקיי, זה מלכודת 100%.